הכותרת של הדיון הזה הייתה משהו בנוסח התעוררות הקואופרטיבים בארץ ובעולם, אז אני צריכה, חייבת, להקדים ולומר ש זה לא יהיה נכון לדבר על התעוררות של קואופרטיבים בעולם. זאת אומרת, העולם מאוד ער, מאוד ער, האמת שדי הרבה זמן, לדעתי די בלי הפסקה מאז 1844, שאז הוא קם מה שמכונה הקואופרטיב הראשון ברוטשדייל באנגליה. אבל אין ספק שאנחנו בתקופה מאוד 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 מעניינת של התעוררות בישראל מאז הקיץ האחרון. אז כמו ששרית אמרה, אני קצת בעניין הזה יותר זמן, אבל אני בעניין הזה יותר זמן בתחומים של מחקר, ולנסות לחשוב על המודל הקואופרטיבי כדרך התארגנות שיש בה יתרונות מאוד משמעותיים, ויכולה לפתח או להעביר כוח כלכלי ידי המעטים לאיזושהי תפיסה הרבה יותר רחבה, או לידי הרבה יותר אנשים. אבל ההפיכה של זה מאיזשהם דיונים עקרוניים, או אני אגיד את זה אחרת, עד בערך אוגוסט 2011, כשדיברתי עם אנשים על קואופרטיבים, הם הסתכלו עליי כאילו נפלתי מאיזשהו כוכב. כשדיברתי על אנשים עם אנשים בישראל על התארגנויות קואופרטיביים, הם הסתכלו עליי כאילו נפלתי מאיזשהו כוכב. ומאז אוגוסט 2011 יש איזשהו תהליך שהתחיל בזה שהרימו לי טלפון ואמרו לי, אולי תבואי לדבר איתנו על קואופרטיביים באיזשהו בית קפה ליד אוף רוטשילד, והמשיך באמת בסדרת מפגשים בכל רחבי הארץ ו קבוצות שונות שמבקשות להתארגן, כשזה מגיע היום למצב של, זה כבר כמה חודשים, בסדר גודל של בין 2-3 פניות בשבוע, חדשות בשבוע. זה לא אומר שמכל דבר כזה יוצא קואופרטיב, אבל באמת הרבה, הרבה מאוד, הרבה מאוד התארגנויות. אז אני אלך אחורה. כשמדברים בישראל על קואופרטיבים, זה בדרך כלל מתחלק בין אנשים שהם מעל גיל, אני יודעת, 50 בערך, או אפילו קצת פחות, לבין אנשים שהם פחות מזה, כי מי שזוכר את מה שהיה כאן עד אמצע שנות ה-70, אמצע שנות ה-80 אפילו במידה מסוימת, מסתכל על המונח הזה כמשהו שמתייחס ל גופים מאוד מוסדיים שפעלו עם קשר מאוד הדוק עם השלטון. זה לדעתי לא עובד. כשבאמת אנשים יותר, ואז יש להם הרבה מאוד התנגדות מראש ואיזושהי הסתכלות לא מאוד אוהדת. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה באמת קבוצות ש מהדור שלא הכיר, שלא ידע את השלב הקודם, ולכן מאוד פתוח לראות איך עושים דברים בצורה יותר הגיונית ויותר שוויונית. אז בואו אולי נתחיל רגע באמת על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על קואופרטיבים, ואני אתחיל מהעולם ואחר כך אני אגע קצת בסיטואציה הישראלית, כי זה מאוד חשוב להבין את ההבדלים. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על קואופרטיבים, ואני אתן לכם את ההגדרה הפורמלית, שמי שכתב אותה זה ארגון הקואופרטיבים העולמי בשנת 1995, אחרי התדיינויות של שנתיים בערך. ההגדרה אומרת שקואופרטיב הוא ארגון אוטונומי של אנשים המתאגדים על מנת לקדם את צורכיהם ושאיפותיהם הכלכליים, החברתיים והתרבותיים, בדרך של בעלות על מיזם המנוהל בדרך דמוקרטית. באנגלית זה נשמע בטח הרבה יותר טוב. פחות או יותר גרוע באותה מידה, כי זה ארוך ומייגע. ומנסים להכניס את כל המאפיינים במשפט אחד, זה מה שיוצא, אחר כך זה מגיע לפירוטים ותכף אני אגיע אליהם, אבל בואו נתחיל מזה. כי חשוב, כשאנחנו מדברים בזירה באמת של צדק חברתי, ואנחנו מדברים בזירה של צדק חברתי, אולי אני אגיד על זה משהו אחר כך, חשוב לומר שקודם כל כשאנחנו מדברים על קואופרטיבים, אנחנו מדברים על גוף כלכלי. על גוף כלכלי
שמחזיק את עצמו, ושיש לו רציונל כלכלי לפחות בשביל חבריו ולא רק בשביל חבריו. זאת אומרת, אז קודם כל אנחנו מדברים על גוף שיש לו יכולת להחזיק את עצמו כלכלית. אחר כך אנחנו מדברים על גוף שיש לו גם מהויות שהן מעבר לכלכלית. זאת אומרת, יש לו איזה שהן מטרות נוספות, שהן יכולות להיות חברתיות, הן יכולות להיות תרבותיות, ויש לו דרך ניהול מאוד מאוד קונקרטית. ואולי כבר כאן אני אקפוץ למצב הישראלי ואני אומר שבניגוד להגדרות המאוד מאוד ברורות של מהו קואופרטיב ומה הם העקרונות שעומדים בבסיסו ואיך הוא אמור להיות מנוהל, הרי שכשאנחנו מדברים על קואופרטיב בישראל, קודם כל אנחנו לא מדברים על קואופרטיב, אנחנו מדברים על אגודה שיתופית, זאת אומרת שזה השם המשפטי, המונח המשפטי, שמעוגן בפקודת האגודות השיתופיות, שכפי שאתם מבינים, זה לא ממש חוק מאוד חדש, זאת אומרת, קודם כל הוא פקודה. הוא מ-1933, ונערכו בו לא הרבה מאוד שינויים במהלך השנים. השינוי האחרון שנערך בו הוא מאוד מעניין ואני אגיע אליו בהמשך, אני רק אומר כרגע, הוא מה שאנחנו כולכם מכירים כחוק ועדות קבלה. אבל אני אחזור לזה. מה שחשוב לומר כבר כעת לגבי פקודת האגודות השיתופיות, הוא שפקודת האגודות השיתופיות למעשה לא מאגנת עקרונות קואופרטיביים בכלל. או בשוליים של השוליים. ולכן היא, למעשה הדבר היחיד שבאמת קיים בפקודת האגודות השיתופיות שמתייחס למשהו מהותי שקשור בקואופרטיבים, הוא אומר שמגדיר את המטרות של אגודה, זאת אומרת מהן המטרות של ארגון שאפשר להקים אותו כאגודה, אגודה שמטרותיה הן טיפוח, החיסכון, עזרה עצמית ועזרת גומלין בין אנשים בעלי אינטרסים כלכליים משותפים כדי להביא לידי שיפור תנאי חייהם, עסקיהם ושיטות הייצור שלהם, או אגודה שנתכוננה כדי להקל על פעולותיהן של אגודות כאלה. זאת אומרת, זה למעשה הדבר היחיד שקיים בחוק הישראלי שמעגן איזושהי תפיסה קואופרטיבית, וזה כמובן מאוד מאוד לא מספק. מעבר לזה, החוק הוא פרוצדורלי נטו. ולכן אפשר היה, ואכן הוקמו, לא מעט התארגנויות, לא מעט תאגידים שנרשמו כאגודה שיתופית, שכל קשר בינם לבין עקרונות התנועה קואופרטיבית, נזיל לחלוטין, אם בכלל. עכשיו, אם אני מנסה ככה באמת קצת להבהיר על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על קואופרטיבים, קואופרטיבים אפשר למצוא פחות או יותר בכל התחומים, זה השלב שבו אני צריכה את התשובות שלכם, אבל הוא לא מרשה לי. בגדול אנחנו יכולים לדבר על ייצור, צרכנות ושירותים, זאת אומרת, מפעלים שמייצרים מוצרים שונים, צרכנות שתכף נתעסק בזה יותר, אבל סופרמרקטים. ושירותים, זאת אומרת, קואופרטיב שמוכר שירותים, זה יכול להיות משירותי תחבורה ועד שירותים של עבודה סוציאלית. בישראל, בעת הקמתה, היו כ-2,200 קואופרטיבים שעסקו פחות או יותר בכל דבר שניתן להעלות על הדעת. אז כולם זוכרים את הקואופרטיבים לתחבורה, כי יש אחד שעד היום רשום כאגודה שיתופית. אגד, דן הפך לחברה בעם ב-2001. אבל וכולם גם זוכרים את חברת העובדים, שהייתה סוג של כאילו קואופרטיב על, שהפעיל הרבה מאוד, הרבה מאוד מפעלים בתחומי ייצור שונים ברחבי הארץ. אבל היו כאן גם למעשה כמעט כל בתי הדפוס שהוקמו כאן, הוקמו כקואופרטיבים, מאפיות, זאת אומרת, עסקים קטנים, עסקים גדולים. צרכנות, אנחנו מדברים על מ-1916, על הקמת המשביר, המשביר הראשון, טרם הפירוק למשביר המרכזי ותנובה, ואחר כך כל מה שיצא מזה, ועד הקואופ, הקואופרציה הצרכנית,
מה שהיום הוא חברה בעם, שנדמה לי שהשם לא מרשמיש מלא זה מגה. אבל מעבר לזה, כמעט כל התיאטרונים בישראל קמו כקואופרטיבים, הבימה הוא הידוע שבהם, הוצאות לאור, עיתונים, באמת בכל תחום שאפשר להעלות על הדעת, וכמובן שלא דיברתי עוד על חקלאות. וחקלאות, רוב החקלאות הייתה קואופרטיבית והיא עד היום קואופרטיבית. זאת אומרת, הקואופרטיבים, כשאני מנסה היום לעשות את ההבחנה בין קואופרטיבים ישנים להתעוררות הנוכחית, אז רוב הקואופרטיבים הישנים שעדיין רשומים הם באמת בתחומי החקלאות, שזה קיבוצים, מושבים וכל הארגונים, לא כל, חלק מהארגונים שלהם. אני חושבת שחשוב לומר בעניין הזה שקיבוצים הם מבחינה מושגית הם קולקטיב, שזה אפשר לראות בזה קואופרטיב שהוא כולל את כל תחומי החיים. זה כמובן לא קואופרטיב קלאסי, ואולי אחת מהסיבות שבגינן אין לנו תיקונים משמעותיים בחקיקה, ושאין לנו ושאפשרנו בעצם לכל התנועה הקואופרטיבית די להתמוסס בו, אפשר לשלוט את זה בסיפור של הקיבוצים, כיוון שהכל היה מאוד מאוד, כל הדעת הקהל והמערכת הפוליטית הייתה מאוד מכוונת לקיבוצים בתור איזה משהו שהוא כמעט אידיאל מבחינה גם רעיונית וגם התנהגות ארגונית, ובעצם, למרות שזה היה חלק מאוד מאוד קטן מתוך כלל המערכת, ודי התעלמו מכל המערכת הכלכלית המלאה של התנועה הקואופרטיבית, של התנועה הקואופרטיבית בישראל. בניגוד למה שקרה בארץ, וזה איזשהו תהליך שאני באמת לא יכולה להתייחס אליו בעריכות, כי אין לי את הזמן לזה, בעולם אנחנו מדברים על מצב מאוד מאוד שונה. אז כבר אמרתי שאנחנו מדברים על איזשהו רצף שהוא מ-1844, אבל אני אזרוק לכם רק כמה נתונים כדי שנדע איפה אנחנו חיים. יש היום ברחבי העולם מעל, או בסביבות, מיליארד חברי קואופרטיבים. יותר מ-100 מיליון איש מועסקים על ידי קואופרטיבים, כ-30 מיליון מהם באירופה. אגב, זה יותר אנשים אשר מועסקים על ידי חברות רב-לאומיות. אחד מכל 4 אמריקאים חבר בקואופרטיב, אחד מכל 4 גרמנים, אחד מכל 3 צרפתים, אחד מכל 3 קנדים. בתחומים רבים מאוד, 40% מהכלכלה השוויצרית היא קואופרטיבית, 25% מהצרכנות הבריטית וכולי וכולי וכולי, 20% מהחשמל, מערכות החשמל בארצות הברית. למה 20% ממערכות החשמל בארצות הברית? משום שבקרב החקלאים האמריקאים שמפוזרים בכל מיני חוות באמצע הנוואר, על מנת שמישהו יביא לשם קו חשמל, צריך שתהיה התארגנות, משום שמבחינה כלכלית זה ממש ממש לא יעיל למישהו, ואף אחד לא יכול לעשות על זה רווחים. אז הדרך היחידה שלהם בכלל להתמודד עם זה שהם נמצאים בכל מיני מקומות מאוד מאוד מרוחקים, זה על ידי התארגנות קואופרטיבית. ופה אנחנו חוזרים אולי לעיקרון הבסיסי שאומר, ההתארגנות הקואופרטיבית היא קודם כל התארגנות כלכלית לטובת חבריה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על בעצם הדרך היעילה להתמודד כלכלית בתוך הזירה הקפיטליסטית. והתנועה הקואופרטיבית התעסקה הרבה מאוד בשאלות של האם היא רוצה או לא רוצה לשנות שיטה פוליטית, ואפילו בשלבים מסוימים דיברה על ניטרליות פוליטית, היא ירדה מזה מזמן, אבל בפירוש לא מדברים על שינוי שיטה. זאת אומרת, בתוך התנועה הקואופרטיבית לא מדברים על להפוך את כל הכלכלה של מדינה, או ודאי שלא של העולם, לכלכלה קואופרטיבית. מה שאנחנו מדברים זה על מינון הגיוני וסביר בין סוגים שונים של בעלות על ההון בתוך מדינה. זאת אומרת, אם אני אגיד את זה באופן הכי פשוט, מדינה יכולה לנהל כלכלה בריאה רק אם יש בה את 3 סוגים של בעלות על ההון. זאת אומרת, גם בעלות פרטית, גם בעלות, או בעלות על
תחומים שונים של כלכלה, גם בעלות פרטית, גם בעלות של המדינה וגם בעלות קואופרטיבית. עכשיו, בתוך הסיפור הזה אנחנו רואים הרבה מאוד סוגים שונים של התארגנויות. תמיד כשאנחנו מדברים על קואופרטיב, אנחנו מדברים על המתח בין החברתי לכלכלי. זאת אומרת, תמיד יש את המרכיבים הכלכליים ואת המרכיבים החברתיים, ויש סוגים מאוד שונים של קואופרטיבים שנעים בתוך הסקאלה הזאת. אז אם אני מסתכלת על התנועה הקואופרטיבית האמריקאית, היא הרבה יותר באוריינטציה כלכלית מאשר חברתית. אז אנחנו רואים באמת את החקלאים האלה, שלא רק מושכים בכבלי חשמל, הם גם קונים ביחד את הציוד הכבד, והם גם משווקים ביחד את מה שהם מייצרים, וקונים ביחד את הזרעים. או מה שאנחנו רואים הרבה מאוד בשנים האחרונות, זה עסקים קטנים שמתארגנים בקואופרטיבים, כי זאת הדרך היחידה שלהם להתמודד עם וולמארט. זאת הדרך היחידה שלהם להחזיק מעמד כלכלית, זה על ידי זה שהם משתפים פעולה בשלבים של רכישה משותפת, שיווק משותף, פרסום משותף, אבל כל עסק הוא עסק עצמאי לכל דבר ועניין. בכיוונים אחרים אנחנו רואים באמת התארגנויות שיש בהם הרבה יותר מחויבויות קהילתיות. אם אני מסתכלת על התנועה הצרכנית בשוודיה, אז התנועה הצרכנית שבאמת חלק מאוד מאוד גדול מהמאפיינים שלה, זה הקשר המאוד מאוד ישיר ויומיומי עם הקהילה. אבל גם שם ראינו לא מעט קשיים במשך הזמן, כי כשאנחנו מדברים על קואופרטיב של עשרות אלפי ולפעמים מאות אלפי אנשים, מאוד מאוד קשה לשמור על הקשר עם הקהילה. אבל אולי אני אנסה להגדיר, כדי שנבין באמת עד הסוף מה ההבדלים בין עסק קואופרטיבי לעסק בבעלות מניות או הון. אז אני אקח את הדוגמה של הסופרמרקט, כי היא הדוגמה הכי פשוטה. ההבדל העיקרי בין הסופרמרקט שאתם יכולים להיכנס אליו בכל מקום, בכל פינת רחוב, בין אם הוא בבעלות דנקנר ובין אם הוא בבעלות רמי לוי, המטרה המרכזית שלו, או המטרה היחידה שלו, היא למכור לנו את המוצרים במחיר הגבוה ביותר האפשרי שנהיה מוכנים לשלם. לעומת זאת, הסופרמרקט הקואופרטיבי, מטרתו למכור לנו את המוצרים במחיר הנמוך ביותר האפשרי, שיאפשר את המשך פעילות העסק. זה ההבדל המהותי. עכשיו, איך זה עובד? כמובן שזה, לכאורה, אם אנחנו מסתכלים על זה ברמה, נגיד, בטווח של שנה, זה אמור להיות שהעסק הזה יעבוד כל הזמן על אפס. זאת אומרת, הוא ייתן לנו את המחירים, הוא ימכור את המוצרים במחירים הכי נמוכים שאפשר, ולכן בסוף שנה הוא יעמוד על אפס. כמובן שאי אפשר להתנהל בעסק בהתנהלות אפס כל הזמן, ולכן אנחנו כן מדברים על איזשהו מרווח שמאפשר פעילות כלכלית עסקית במהלך השנה, אבל כשאנחנו מסתכלים, נגיד, בסוף שנה, העודפים האלה שנשארו, הם לא רווחים, משום שהם, כשאנחנו מסתכלים על הפעילות עם חברי הקואופרטיב, אנחנו לא מדברים על רווחים, כי בעצם צריך היה הקואופרטיב לכאורה למכור במחירים יותר נמוכים, הוא אמור למכור במחיר הנמוך ביותר אפשרי, אם נשאר לו כסף, סימן שהוא לא עבד על פי העיקרון. ואז, באותו רגע, בסוף שנה, אנחנו אומרים, אוקיי, אם נשאר כסף, עוד פעם, אחרי שאנחנו משקיעים בחזרה, בהתארגנות, את כל מה שצריך וכו' וכו', הכסף הזה חוזר לחברים. עכשיו, איך הוא חוזר לחברים? ופה עוד הבדל מאוד משמעותי. לא בהתייחס לכמה כסף הם השקיעו בתאגיד. זאת אומרת, אין קשר בין ההון המושקע לבין ההחזרים האלה, לבין עודפים שמוחזרים, אלא בהתאם להיקף הפעילות של החבר עם הקואופרטיב. כלומר, אם אדם קנה ב-100 שקל בחודש,
חבר קנה ב-100 שקל בחודש בקואופרטיב, וחבר אחר קנה ב-200 שקל בחודש, החבר שקנה ב-200 שקל בחודש יקבל מהעודפים כפול מהחבר שקנה ב-100 שקל בחודש, כי הוא אמור היה לקבל יותר הנחה. עכשיו, אם אני אעבור ככה באמת מהר ועל העקרונות שאנחנו מדברים עליהם כבסיס להתארגנות קואופרטיבית, ועוד פעם העקרונות האלה הוגדרו על ידי ה-ICA, ה-International Cooperatives Alliance, ב-95, אז אנחנו מדברים על 7 עקרונות שהם קודם כל חברות חופשית ווולונטרית, שזה אומר, צריך לחשוב על זה, צריך לזכור תמיד שעקרונות באו על בסיס זה שהיו דברים בעבר, ולכן הם קצת גם מתייחסים למה לא יכול להיות, ודברים שאנחנו הכרנו מכל מיני מקומות. אז כמובן, ארגונים שמתארגנים על בסיס וולונטרי, ולא יכולים להיות ארגונים שמישהו כופה את הקמתם, ושהחברים בהם הם מצטרפים אליהם באופן חופשי, ושאסור להגביל את הכניסה אליהם מטעמים שהם לא הגיוניים והם לא שוויוניים. זה לא אומר שכל אחד יכול להיות חבר בכל קואופרטיב. אם מקימים קואופרטיב של עובדים, למשל מסוג של עובדים סוציאליים, כמו שאנחנו מקימים היום, או אנשי הייטק, או מי שלא עובד סוציאלי או איש הייטק, או מישהו שהמקצוע שלו דרוש באותה עת לקואופרטיב, כמובן שלא יוכל להתקבל. לעומת זאת, אי אפשר לקבוע שלא יתקבל אדם אך ורק בשל, אני יודעת מה מקובל היום בישראל, הצבע שלו. ואני אחזור לזה תכף. אבל אני רוצה לעבור מהר על העקרונות. אז זה שליטה דמוקרטית, שליטה דמוקרטית, זה אומר כל קול שווה כל קול. אמרתי כבר, נתק בין ההון המושקע לבין, לא רק לבין חלוקת הרווחים, אלא בין ההון המושקע לבין מידת ההשפעה בניהול. כל אחד, יש לו כל אחד, והוא בדיוק באותה מידת השפעה. מעורבות כלכלית של החברים, זאת אומרת, לא יכול להיות שחבר יהיה חבר בקואופרטיב בלי שתהיה לו מידה מסוימת של השקעה כלכלית או מעורבות כלכלית. ודיברנו על העודפים כבר. אוטונומיה ועצמאות. נשלטים על ידי חבריהם, כאמור עוד פעם קצת כאנטיתזה לדברים שהיו בכל מיני מקומות בעולם שקואופרטיבים נשלטו על ידי מדינות, ואפשר להגיד דברים בעניין הזה גם על ישראל. ועוד 3 דברים שהם קצת פחות בניהול היומיומי של הקואופרטיב ויותר ברמה הרחבה. האחד זה חינוך. מהקואופרטיב הראשון מרוטשטיין אנחנו מדברים על אין דבר כזה של התנהלות קואופרטיבית בלי כל הזמן חינוך להתנהלות קואופרטיבית גם בתוך הארגון וגם החוצה, גם כלפי החברה שמסביב. וצריך לומר, להקים קואופרטיב זה יותר מורכב, ולנהל קואופרטיב זה הרבה יותר מורכב מאשר לנהל חברה שבאופן ברור יש שם איזשהו מישהו שמקבל החלטות בלי שהוא, או שהדין וחשבון היחיד שהוא צריך לתת הוא לאיזשהו גוף שמה שמעניין אותו זה רווחים. זאת אומרת, ההתנהלות היא הרבה יותר משתפת, היא הרבה יותר מצריכה עמידה מול הרבה מאוד אנשים ודין וחשבון בתחומים שונים. זאת אומרת, לא רק בתחום של רווח, אלא בתחומים שהם הרבה הרבה יותר מקיפים. אנחנו מדברים על שיתוף פעולה בין קואופרטיבים כעיקרון של התנועה, ואנחנו מדברים על דאגה לקהילה. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שהקואופרטיב דואג אך ורק לאינטרסים הכלכליים, החברתיים והתרבותיים של חבריו. זאת אומרת, הוא יכול לדאוג להם, אבל הוא לא יכול להתעלם מסביבתו. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שההתארגנות הזאת תפעל תוך מקסום איזשהם רווחים לחבריה, שזה בא על חשבון הקהילה שסביבה. עכשיו, מה זה בעצם המקסום רווחים הזה, או לא מקסום רווחים, אלא התנהלות כלכלית לטובת קידום האינטרסים הכלכליים של החברים? מאוד קשה לדבר על זה בזירה שאנחנו כולנו חיים בה, שהיא זירה קפיטליסטית, ניאו-ליברלית, שרואה את כל ההתנהלות הכלכלית באמת במונחים של רווח והפסד. ואני רואה את זה באופן מאוד קיצוני מול סטודנטים שמאוד קשה להם לקלוט את העניין הזה. כי מה בעצם אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על קידום אינטרסים כלכליים בקואופרטיב, מדברים לא על איזושהי שורת רווח בסוף
תהליך או בסוף תקופה, אלא על אינטרסים כלכליים שוטפים. זאת אומרת, אם אנחנו עדיין בדוגמה הצרכנית, שהיא באמת הכי נוחה להדגמה, זה אומר שביום יום הקניות שלנו פשוט עולות לנו פחות. ולכן העניין הזה שקונים פעם אחת מניה, וזהו. מעבר לזה אנחנו מדברים אולי על עודפים וכולי, אבל בעצם האינטרס הכלכלי הוא לא באיזשהו מועד פעם בשנה או כשהעסק יפורק, ואני אגיד על זה משפט תכף, אלא בזה שביומיום שלנו ההוצאות יותר נמוכות. אנחנו יכולים להתנהל כלכלית באופן יותר יעיל, יותר הגיוני, בשוטף. אני חייבת לומר בעניין הזה ש... אחת מהבעיות של המצב החוקי בישראל היא שבישראל אין מניעה שכאשר מתפרקת אגודה שיתופית, הערך היחסי של כל אחת מהמניות יינתן לבעליה. זאת אומרת, אפשר לפרק אגודה שיתופית ושכל אחד, כל אחד מבעלי המניות יקבל את החלק היחסי. שזה אומר מה? שזה אומר שבעצם על פי החוק הישראלי יש עידוד לפירוק של אגודות שיתופיות מצליחות. אם האגודה הצליחה וערך המניה שלה עלה ועלה משמעותית, יש תמריץ לפרק אותה. שזה מנוגד אגב לרוב חוקי הקואופרטיבים בעולם, שהגישה הבסיסית שלהם מדברת על סולידריות בין דורית. סולידריות בין דורית זה לא דווקא הדור הבא ילדינו נכדינו, אלא סולידריות בין דורית בתוך הקואופרטיב. זאת אומרת, הקואופרטיב אמור לפעול בסולידריות גם כלפי החברים הבאים בו, גם כלפי החברים שהם עדיין לא חבריו. זאת אומרת, יש אינטרס כלכלי וחברתי שהוא ימשיך לפעול גם קדימה. עכשיו, שני דברים אחרונים שאני אגיד בשלב הזה. האחד, אני אחזור לעניין של החברות החופשית והוולונטרית, כי אני נאלצת לחזור למצב בישראל, כי בעוד שבאמת התנועה הקואופרטיבית, באמת העיקרון הראשון שלה מדבר על חברות חופשית ועל שוויון ועל פתיחות, אמרתי כבר שהתיקון האחרון לפקודת האגודות השיתופיות הוא מה שנקרא תיקון ועדות קבלה, שבעצם עיגן בחוק הקואופרטיבים הישראלי אפליה על בסיס אתני. שזה פחות או יותר, מעבר לזה שמדובר בתיקון חוק שהוא פסול באמת לפי כל קריטריון, הוא נמצא בתוך חוק שהמהות שלו אמורה הייתה להיות הפוכה. ונוכל לדבר על זה בהמשך. דבר נוסף שחשוב לי לומר בעניין הזה, ואולי אני אסגור בזה את השלב הזה של הדיון, של הדברים שלי, מה קורה בזמן משבר? ואני חושבת שחשוב לומר שקואופרטיבים הם העסקים הכי עמידים בזמן משבר. זאת אומרת, אם אנחנו היום אחרי משבר כלכלי, פיננסי מאוד מאוד גדול בעולם, אנחנו רואים שהתנועה הקואופרטיבית יצאה ממנו באופן מאוד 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 מרשים. אני אתן את הדוגמה הבנקאית, כי זאת הדוגמה הכי קיצונית. אז אין קואופרטיבים, אין בנקים קואופרטיביים שנפלו, או כמעט שאין בנקים קואופרטיביים שנפלו, וזה לא, זה לא במקרה. זה לא במקרה משום שהרציונל של ההתנהלות הוא רציונל אחר. זאת אומרת, הרציונל של הבנק הקואופרטיבי אומר, הבנק פועל לקידום האינטרסים הכלכליים של חבריו, בעליו, הלווים בבנק, הם הבעלים שלו. הם לא צריכים, הבנק הזה לא צריך ליצור איזה שהם רווחים שיצאו לאיזשהו מישהו החוצה, אלא הם צריכים לתת פשוט את השירות הכי טוב לחברים. זאת אומרת שהבנק הזה פועל על בסיס מקומי בעיקר, עם השקעות בדרך כלל בכלכלה מקומית, בלי ספקולציות על הון, ולכן מדובר בבנקים שהם מאוד מאוד עמידים.
ואנחנו רואים את זה באמת בכל העולם. אנחנו רואים את זה בקנדה, שבשנים האלה עלה מספר החברים בבנקים הקואופרטיביים בין 9-11% בשנה מאז 2008. ואנחנו רואים את זה גם במצבים אחרים, למשל ביפן ב-2009 הייתה החלטה לתת מענק לכל הבנקים כדי למנוע התמוטטות. המענק הזה לא ניתן לבנקים קואופרטיביים. הייתה שם טענה מאוד מאוד קשה של אפליה של הבנקים הקואופרטיביים. אמרו, כן, אבל אין חשש שאתם טיפלו. אנחנו רואים את זה, אבל גם כשאנחנו מדברים על עסקים קואופרטיביים אחרים, זאת אומרת, קחו מפעל קואופרטיבי, וממוצע הוא יותר עמיד ממפעל אחר, ולמה? לא, מאוד לא בשמיים. אם אנחנו מדברים על מפעל שהבעלים שלו, המטרה שלו זה להוציא ממנו מקסימום רווחים, אז יש שני מצבים. אחד, שפשוט יהיה דרך אחרת להשקיע את הכסף ולקבל יותר רווחים, אבל בעת משבר, אם הרווחים יורדים באופן משמעותי, אז הכי הגיוני שרוצים פשוט לצאת כמה שיותר מהר, לצאת מההרפתקה הזו. בעוד ש... ואז אנחנו מגיעים למצב שמפעל, גם אם הוא מפעל מרוויח, אבל הוא מרוויח לא הרבה, מאוד יכול להיות שהאינטרס של הבעלים שלו יהיה למכור אותו, לסגור אותו, כי אין לו אינטרס להמשיך להחזיק בו. בעוד שאם המפעל הוא בבעלות עובדיו, האינטרס של העובדים הוא שהמפעל ימשיך לעבוד כל עוד הוא יכול להחזיק את עצמו. זאת אומרת, כל עוד, גם אם אין לו רווחים או שיש לו רווחים קטנים, אבל הוא עדיין יכול לשלם משכורות לעובדיו, יש אינטרס להחזיק אותו. אפילו אם זה משכורות קטנות? אם משכורות שהן המשכורות השוטפות של המפעל, המשכורות שמאפשרות קיום, שמאפשרות קיום בכבוד. אולי הדוגמה הכי משמעותית היום היא באמת מה שקורה בספרד. זאת אומרת, בספרד אתם יודעים שיש עלייה מאוד מאוד גדולה במספר המובטלים מאז 2008. למעשה בין 2008 ל-2009 נדמה לי שהייתה קפיצה שם מ-9% ל-18%, בינתיים זה עלה ל-24%. בספרד יש חבל שלם שהוא חבל קואופרטיבי. במהלך השנה הזאת שהייתה עלייה של יותר מ-10% באחוז המובטלים, הייתה ירידה של 1% במספר המועסקים בקואופרטיבים בספרד. וזה לא כי הם החזיקו, הם המשיכו להרוויח כמו קודם. הרווחים של הקואופרטיבים, של המשק הכלכלי הקואופרטיבי בספרד בין 2008 ל-2009 ירד ב-90%. הרווחים ירדו, סליחה, ב-90%. אבל מה? הם עדיין הרוויחו. אז הם אפשרו הרבה מאוד גמישות של גם קיצוץ בשעות עבודה וגם קצת הורדה במשכורות וגם ניוד של עובדים ממפעל למפעל, אבל אחוז האנשים שאיבדו את מקום העבודה שלהם הוא מאוד מאוד נמוך. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על זה לאורך זמן, אנחנו יודעים שהכלכלה בספרד בשנים האלה רק הולכת ומסתבכת ואחוז האבטלה הולך וגובר, כי אנשים שאין להם עבודה היכולת שלהם להיות פעילים בשוק הכלכלי הולכת וקטנה, ואז הם קונים פחות, הם קונים פחות, החנויות שהם נהגו לקנות בהם לא יכולות להחזיק מעמד ונסגרות אפן, וזה איזשהו גלגל שמחזק את עצמו כל הזמן. בעוד שבמשק הקואופרטיבי, וכיוון שהוא מרוכז, אז אנחנו רואים את ההשפעה באמת ברמת המחוז, ברמת השטח, המשק הקואופרטיבי, שרוב העובדים נשארו בו מועסקים, גם אם עוד פעם עם צמצום משכורות מסוים, הצליח להחזיק את עצמו, והצליח להחזיק את עצמו לאורך זמן, ולא היו בו, לא היה בו המשך של איבוד מקומות עבודה, ואנחנו מדברים על הרבעון האחרון של 2011, שבו כבר יש תוספת של 8% למספר העובדים בקואופרטיבים בספרד. ואם אני אסיים באמת בדוגמה ישראלית, אז אם אנחנו כולנו מכירים את פרי גליל, שלפני 3.5 שנים עמד במשבר מאוד מאוד קשה, לא של המפעל, אלא של הבעלים שלו, שלקחו את הכספים מהמפעל והשקיעו אותו במקומות אחרים. המפעל הזה מעולם לא הפסיד כסף כמפעל. במקום לקחת אותו ולהעביר אותו לעובדים שלו, לניהול עצמי, החליטה המדינה בעצם עוד פעם לאפשר
בעל הון בעצם לקבל הלוואות בריביות מאוד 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 נמוכות ולקנות את המפעל ולהמשיך להפעיל אותו בדרך של מקסום רווחים לאותו בעל הון, וכאשר הייתה לו את ההזדמנות עכשיו להעביר את קווי הייצור למקום אחר שבו הוא ירוויח יותר כסף, הוא כמעט והצליח לעשות את זה. ועד הפעם הבאה שבו הוא יצליח לעשות את זה, במקום ש... ואז אנחנו שוב עומדים מול שוקת שבורה של הרבה מאוד עובדים שפשוט יישארו בלי פרנסה ויגיעו למצב שהם נסמכים על שולחן המדינה, במקום פשוט לאפשר להם לנהל את המפעל עם הרווחים הקטנים שלו שמאפשר להם להתקיים, גם מן הסתם להתקיים יותר בכבוד מהמשכורות שמשולמות להם עכשיו. נראה לי עד פה בשלב הזה. תודה. שני דברים. דבר ראשון, אני צריכה להתנצל כי אני שכחתי לעשות סבב וקירות לפני. אז בבקשה, מי ששואל שאלה או רוצה לעלות איזושהי סוגיה שיגיד את שמו. ואני רוצה לקחת את הרשות שיש למנחה ולשאול שאלה ראשונה לדיון. את אומרת שיש איזושהי עלייה או פריחה מאוד גדולה עכשיו בישראל בעקבות המחאה, ותהיתי אם המוטיבציה של אנשים להקים קואופרטיבים היא מוטיבציה כלכלית או שהיא מוטיבציה אחרת. זאת אומרת, מה המוטיבציה שאת רואה? מפני שלפחות לפי מה שאת מסרטטת, זה לכאורה עולם ורוד, אבל זה כנראה לא קל לעשות את זה, נכון? לא קל, לא קל בכלל, אבל המוטיבציה, בואו נחשוב. המוטיבציה תתחיל עם הפריחה בה, כאילו, מהחלק שחסרת. שחסרתי, אוקיי, בסדר. אז מאז הקיץ האחרון, כיוון שבקיץ האחרון, אולי הדבר החשוב ביותר שקרה בקיץ האחרון, זה באמת עלייה או שינוי תודעתי מאוד מאוד משמעותי אצל הרבה מאוד אנשים בציבור הישראלי. שהביא למחשבה שאפשר וצריך לחפש את הדרכים להתנהל כלכלית אחרת. ואני קוראת לזה בניית כוח כלכלי אזרחי, זאת אומרת, בעצם העברת הכוח מידי קבוצה קטנה שממקסמת רווחים על חשבון כולנו, לבין בעצם יצירת אינטרסים כלכליים של ציבור הרבה יותר רחב. ואז אנחנו רואים באמת הרבה מאוד קבוצות שפתאום מנסות לא לחכות לאיזה שהם פתרונות שיבואו ממקום אחר, ולא להסתפק בהפגנות בדרישה למישהו שייצור את השינוי, אלא פשוט לוקחות על עצמן, לוקחות להידהן את האחריות ופשוט מנסות ליצור לעצמן את האלטרנטיבה. עכשיו, האלטרנטיבה היא אלטרנטיבה שמשלבת בין קודם כל אינטרסים כלכליים, משום שהמצב הבסיסי הוא שיש לנו בעיה מאוד מאוד קשה. של מצב כלכלי שלא מאפשר להרבה מאוד מהציבור לחיות בתנאים שהם הגיוניים. וזה לא כי יש מחסור בכסף בישראל, או שהכלכלה היא בבעיה, אתם יודעים, הכלכלה בישראל פורחת, זה רק האנשים עניים. ובאמת פשוט לקחת את האחריות לידיים וליצור את האלטרנטיבות. אז אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד סוגים של התארגנויות. אנחנו רואים את זה בהתארגנויות צרכניות בכל מקום, כי כמו שאמרתי, הסופרמרקטים, לא משנה מי הבעלים שלהם, מטרתם למקסם רווחים. וכשמדברים איתנו על פתרונות בזירה הקפיטליסטית, תמיד מדברים איתנו על תחרות. זאת אומרת, אם תהיה יותר תחרות, אז המחירים ירדו. אבל כשאנחנו מדברים על תחרות בין גורמים שהרציונל הכלכלי שלהם הוא אותו רציונל כלכלי, זאת אומרת, למקסם רווחים, ההיקף או השיעור של התחרות הוא מאוד מוגבל. ואגב, יכול להיות, אני לא יודעת להגיד את זה באופן מוחלט, אבל מאוד יכול להיות שזו הסיבה שבישראל באופן ברור, הסל מוצרים כלשהו שתיקחו, הוא יקר באופן משמעותי מכמעט כל מקום אחר בעולם. הוא יותר יקר מכל מדינה במערב אירופה, והוא יותר יקר מבארצות הברית. אולי, אני לא יודעת להגיד את זה, אבל אולי זה כי ליד כל קמפוס בארצות הברית יש קואופרטיב מזון, וליד כל אוניברסיטה גדולה יש גם בנק קואופרטיבי או קרדיט יוניון שנותן שירותים לסטודנטים ולסגל. אגב, לוורלד בנק יש, לעובדים של הבנק העולמי יש קרדיט יוניון של העובדים.
אבל מה שאנחנו רואים באמת, זה הרבה מאוד התארגנויות שפשוט לוקחות לעצמן את הכוח לידיים. אז זה בהרבה מאוד התארגנויות צרכניות, ממצפה רמון, שזו התארגנות שהתחילה לפני המחאה, ועד, אני יודעת, יוקנעם, שמתחיל עכשיו להתארגן משהו. הרבה מאוד התארגנויות של אנשים שרוצים לשלב בין הרצון שלהם ליצור חברה אחרת לבין האינטרסים הכלכליים, למשל בדרך של מרכזי פעילות שהם גם מכניסים כסף, כמו הפאב הקואופרטיבי בר קיימה שנרשם עכשיו ומתחיל לעבוד, אני מניחה, בחודש הבא בדרום תל אביב, והרבה מאוד התארגנויות של עובדים. אנשים שפשוט לא רוצים יותר להיות כפופים לכל מיני מסגרות שגוזרות קופון על חשבונם. יש התארגנות אחת שאני מלווה כבר, אני יודעת, 8 חודשים, אני חושבת, או יותר, שהתארגנות של עובדים סוציאליים, שפשוט גם רוצים להציב אלטרנטיבה רעיונית לאיך צריך לתת שירותים של עבודה סוציאלית, ומאחר שהמערכת הזאת במידה רבה מאוד מופרטת, נגיד 60% מכל העובדים הסוציאליים החדשים מועסקים על ידי חברות בעם או עמותות, רוצים ליצור את האלטרנטיבה שהיא לא העסקה על ידי חברה או עמותה, אלא על ידי קואופרטיב שהם ינהלו אותו, והם גם יתחלקו בסכום שמגיע, והוא מגיע כנראה יגיע מהמדינה, כי אנחנו בכל זאת מדברים על שירותים שאמורים להינתן על ידי המדינה. אז את מרגישה שיש פה איזה כאילו חיפוש קהילה? יש מקרים שהם חיפוש קהילה, ויש מקרים שהם פשוט יצירת אלטרנטיבה כלכלית. וזה באמת עניין מאוד של אופי. זאת אומרת, יש התארגנויות בעלות אופי מאוד שונה. יש, אם אני לוקחת את ההתארגנויות הצרכניות, יש את ההתארגנות שיצאה מה שנקרא מאהל נורדאו, קואופרטיב שלנו, זה השם שלו, שהיא קבוצה מאוד, איך אני אקרא לה? אני מקווה שאני לא אליב אף אחד, בורגנית. באמת, של אנשים שהם אנשים, מי שמובילים את זה, זה אנשים מספורות טובות, במקצועות מאוד מכובדים, שפשוט החליטו שהם צריכים לקחת וליצור את האלטרנטיבה, שהיא אלטרנטיבה, הם עובדים במקביל גם על קואופרטיב מזון, זאת אומרת, הקמת סופרמרקט, וגם על יצירת קרן פנסיה. שתיתן שירותים בהרבה הרבה הרבה פחות עלויות מהקרנות שאנחנו משועבדים אליהן היום. אז זה בא ממקום באמת יותר כלכלי, זאת אומרת יותר של איך אנחנו יוצרים לעצמנו את האלטרנטיבה הכלכלית היותר יעילה. לעומת באמת משהו, התארגנות כמו הבר קיימה, שאומרת אנחנו יוצרים לנו מקום שיהיה מסעדה טבעונית במשך היום, כי החברים שלנו הם או טבעונים או צמחונים, אז נתפשר על זה, ופאב בלילה, וגם מרחב לפעילות חברתית, פעילות של כל מיני, אני יודעת, חוגים כאלה ואחרים, פשוט שהמרחב הזה יוכל לפעול, כי אנחנו נחזיר לעצמנו את העלויות, בזה שאנחנו מפעילים שם פאב מסעדה בלילה.